ואנחנו מבקשים לפנות בדיוק בעניין הזה, העניין הקורדי, לעידן בריר, חוקר המזרח התיכון מאוניברסיטת תל אביב, שלום לך. שלום אורן. אז הקורדים נתפסים בעינינו, ואני אהיה לרגע, מה זה לרגע? כל חיי אני ציני, אבל אני אהיה עוד יותר. אתה יודע, הם הישות האחת, הסובלת, הצודקת, אלה שאנחנו עוזרים להם, עוד משנות ה-60, גייזי צפריר בהרי קורדיסטן, נאבקים כאיש אחד נגד הרעים למען המולדת, נשים קורדיות, הפשמרגה, הדברים כמו תמיד לא עד כדי כך פשוטים, בעצם הקורדים מפולגים גם ביניהם לבין עצמם, ויש גם קורדים תומכי ארדואן. נכון, צריך לפרק את הדברים לרמה יותר נמוכה, יותר לרדת לפרטים קטנים יותר, אם כי צריך אולי להתחיל בסייג לסייג, ולומר שבכל המקומות, בכל האזורים, בכל המדינות שביניהם חולקה, ביניהן חולקה קורדיסטן הגדולה, האתוס המאחד, המאוחד, הוא של אובדן הריבונות, של אובדן הריבונות שאמורה הייתה להינתן מלכתחילה לקורדים, של עם בלי חברים, עם שנשללו ממנו זכויותיו הטבעיות וכו' וכו'. מהרגע הזה, בעצם תקופת פוסט מלחמת העולם הראשונה, הדברים התפצלו. ומה שהחל כאיזשהו פיצול מדיני ראשון, הפך לאט לאט למשהו הרבה יותר קבוע, והיום אנחנו... פיצול מדיני או גם פיצול שבטי וגם אפילו דתי? בין היתר, חד משמעית, יש לזה היבטים גם שבטיים, למשל אם אנחנו משווים בין השלטונות הקורדים בעיראק, שאולי יש להם את ההישגים הגדולים ביותר מכל השלטונות הקורדים בכל המקומות, בכל האזורים, השלטון הזה של משפחת ברזני הוא שלטון שבטי במובהק. לעומת זאת, השלטון שדרך השלטון או אופי השלטון שהציע משך שנים עבדולה אוג'לן בטורקיה ל-PKK בקורדיסטן הטורקי, והיום מקבל פנים טיפה אחרות בשלטון של ה-PYD באזור שנקרא רוז'אווה, האוטונומיה הקורדית בצפון סוריה, הוא שלטון מאוד לא שבטי, הוא שלטון שבדיוק בא לפרק את זה, הוא גם שלטון מאוד לא דתי. אם השלטון של משפחת ברזני קיבל איזושהי לגיטימציה דתית, כמשפחה של אנשי דת במשך ההיסטוריה, השלטון שם הוא שלטון סוציאליסטי, חילוני מאוד, חילוני להכעיס אפילו, שמפרק את כל ה... מסגרות הישנות האלה שהקורדים העיראקים עדיין נאחזים בהם. והקורדים גם, ושוב, אני מדגיש את זה, לא בגלל שהם חוטאים יותר מאחרים, ובהחלט בין הרעים לרעים יותר לרעים פחות בסיפור הזה, הקורדים הם בהחלט בצד הטוב, אבל בימים אלה צריך גם לזכור, כי אנחנו כמעט לא מדברים על זה, הקורדים גם מבצעים פשעי מלחמה. הם מטהרים את האזורים שהם כובשים מהטורקמנים ומהערבים. הם רוצים ליצור בשטח את העובדות שלהם. בהחלט. עכשיו, חשוב להבין שהקורדים בכל המקומות, גם בסוריה, שבה יש להם גרף הישגים אולי גבוה מבכל המקומות האחרים, גם בסוריה, אבל גם בעיראק, הכוחות הקורדים שנלחמים בדאש לצורך העניין, אבל גם במשטרים עוינים, משטרים שאינם כוחות איסלאמיסטים כמובן, הם מבצעים פשעים כשם שהמשטרים האלה ביצעו בהם. כלומר, היום ברוח בלהט המלחמה של היום הם מבצעים בדיוק אותם פשעים שהם סבלו מהם משך שנים והתלוננו שמבצעים כלפיהם, ואנחנו רואים את הדברים האלה גם כמו שציינת באזור של דיברנו על הרצועה הזאת שמחברת בין הקנטונים שלהם בסוריה, ואנחנו ראינו את הדברים האלה גם באזורים שנפלו, אזורים ערביים וגם קצת טורקמנים שנפלו בידיהם של הקורדים של ברזני לפני שנה ושנה וחצי בעיראק. הדברים האלה חוזרים על עצמם פעם אחרי פעם. כמובן, ויש גם קורדים שלוחמים נגד קורדים, אם על רקע של שליטה באזור זה או אחר, אם על רקע, אני יודע מה, של רווחים כלכליים, אם על רקע של אידיאולוגיה ודת? זה אולי הסיפור הכי מעניין בכל הסיפור הקורדי. בעצם כל הסיפור הקורדי של מלחמות פנימיות. רק לפני חודש וחצי או חודשיים, מסעוד ברזני הודיע שה-PKK הוא האיום הכי גדול לביטחון הלאומי של קורדיסטן העיראקי. נזכיר. ברזני, מנהיג הקורדים בעיראק, מודיע שה-PKK, אותו ארגון שמזוהה יותר מכל עם הלאומנות הקורדית, ארגון הטרור, צריך לומר, של עבדאללה אוג'לן, הוא האיום. הוא האיום, וכמובן כל עושי דבריו ונאמניו, כמו ה-PYD, ה-YPG, הכוחות הקורדים בסוריה, שהם שלוחה של ה-PKK, והם תקועים היום למסעוד ברזני בגרון. הם נמצאים בכל האזור של סינג'אר ורביע וזומר במערב, החבל הקורדי, או השלוחות הדרומיות של החבל הקורדי, והם לא מוכנים להתפנות משם. הוא רואה בזה קריאת תיגר ממשית על השלטון שלו, שהוא שלטון יחיד, צריך לומר את זה. שלטונו הוא שלטון יחיד,
מכביד, קשה, דיקטטורי, וכמותו, גם ה-PYD בסוריה וגם ה-PKK לא מתאפיינים באיזה דמוקרטיה גדולה, זה לא שלטונות נאורים. ויש שם קרבות מאוד רציניים על השלטון, על הלגיטימציה של השלטון, מאיפה נובעת הלגיטימציה הזאת של השלטון, ולמי יש זכות. למי יש זכות... לדבר בשם הקורדים, בעצם. לדבר בשם הקורדים ולהשיג הישגים בשם הקורדים. עכשיו, הדבר המצחיק זה שמרוב ויכוחים ומרוב פלגנות פנימית ומרוב פיצולי פיצולים, כי היום גם ה-PKK בעצמו כבר התפצל. בוא. יש את נאמני אוג'לן שנמצא בכלא ונאמני המאבק המזוין, אוג'לן היום נהיה הדמות הממתנת, yeah. נאמני המאבק המזוין מתבצרים בהרים במזרח אנטוליה ובצפון עיראק, ונשבעו להילחם עד טיפת הדם האחרונה במשטר. אז מרוב פיצולים, כורדיסטן הגדולה כבר נשכחה. ג'לאל טלבני עצמו, אחד מהמנהיגים הגדולים של הכורדים, המנהיג השני בחשיבותו אצל הכורדים בעיראק, אמר לפני כמה שנים שהכורדיסטן הגדולה זה חלום שיכתבו עליו שירים. כמו שכותבים על חלומות בדרך כלל. תודה לך על הדברים האלה. עידן בריר, חוקר המזרח התיכון מאוניברסיטת תל אביב, השכלת אותנו כתמיד.